even get to cross. מה קורה אנשים? כאן זה אני גיימינג HD, והיום אנחנו בסרטון חדש. ברקע אתם רואים גיימפלי של Battlefield 4 במפה Hangar 21 בהרחבה החדשה Final Stand. זה ב-CTE, זה לא במשחק הרגיל. אז בסרטון הזה רציתי לדבר איתכם על מה קרה בחודשיים, נראה לי אפילו חודש או חודשיים האחרונים, שלא העליתי כלום אפילו. אפילו סרטון אחד לא עלה לערוץ הזה, אפילו לעדכון, אז הנה סרטון עדכונים שלכם. היה לי ממש תקופה של המון מבחנים, כאילו לא מבחנים, בחנים ומלא עבודות בבית ספר, והיה לי הרבה שיעורים, וגם כאילו לא ממש היה לי כוח, וגם נרשמתי לקורס כזה בבית ספר שכל יום שני וחמישי אני לומד עד 7 בערב, שזה, האמת שזה קצת מבאס, כן, אבל זה ממש יעזור לי בתיכון וב... זה לא למוגבלים כאלה, אבל... אתם יודעים, מקבלים תעודת הסתיינות ובתיכון הראו שיש לי תעודה כזה וזה יעזור. ובשיעורים האלה זה מביא לי ממש הרבה, הוא מביא לכל אחד מלא משיעורי בית וצריך לעבוד עם הדפסת כזה ולהדפיס וממש במחשב וזה המון טקסטים. והאמת הסיבה באמת שהכי הכי הכי נורמה, הכי כאילו בגלל שלא עליתי הרבה סרטונים זה שלא היה לי ממש כוח, גם אני ראיתי שיש ממש שהכמות של הסאבים, אגב יש לנו 70 סאבים, תודה לכם ממש, ממש תחשבו 70 אנשים שצופים בערוץ שלי ופשוט אוהבים את הסרטונים, אבל ראיתי שהכמות צפיות נמוכה והלייקים, כמעט אף אחד לא משתמשים לייקים, אז לא נראה לי שאוהבים את הסרטונים ובכלל לא צופים בהם, אז אני מקווה שיש לי סאבים שבאמת עוקבים ולא סתם מסתכלים בערוץ יא, יש לו ערוץ יא, בוא נעשה סאב, ולא נרד לסרטונים בכלל. אז בקיצור, הרוב בגלל שיל, כאילו, אין לי כוח, וגם אני רואה שאין אנשים שצופים, אז אני אומר, יאללה, מה אני אעלה לעצמי, ליוטיוב? אף אחד ממני לא רואה את זה. אז אני מקווה באמת שיש אנשים שרואים את הסרטונים ואוהבים אותם. אז כן, ברקע אתם רואים את האנגר 21, אני רוצה לדבר על זה של ההרחבה. זה כבר נגמר מזמן, פשוט יש לי קצת גיימפלי, פשוט לא העליתי את זה. אני אעשה סרטון לדבר על ההרחבה הזאת בסרטון הבא, או שאני כבר, אני בהתחלה של הסדרה של הדמודר במיינקראפט, שהמודים, ו... נראה לי שזה ממש סדרה כיפת, אם אתם רוצים תראו אותה. וזהו, נראה לי שסיימנו את הסרטון כאן. האינטרו שראיתם בהתחלה זה אינטרו של שאני הכנתי הרגע, בדיוק הרגע סיימתי להכין אותו. ויש לי עוד מלא אינטרוים, אבל הם היו טמפלייט, פשוט לא, אין לי כך, לא רציתי לעשות טמפלייט, ואז עשיתי את האינטרו הזה. אם מישהו רוצה שאני אעשה לו אינטרו, בשמחה, יש לי ערוץ של אינטרוים שהכנתי לאנשים, אתם יכולים לצפות בו בדיסקריפשן. לא חייב אתכם לתת סאב, אפילו אם אתם רוצים, אל תתנו סאב, פשוט אם אתם רוצים, אני אוהב להכין אינטרוים ודברים כאלה. אז אני אכין לכם בכיף. וזהו, מה אני אגיד לכם? שיהיה לכם שבוע טוב, המשך שבוע טוב, ושנה טובה, כמובן ראש השנה, אתמול התחילה, אתמול היה חג. אז שיהיה לכם שנה טובה ושיהיה לנו המשך שבוע טוב. יאללה ביי.